הדובר הבא, סגן אלוף גיא שטולץ, הוא לקח את נושא הלחימה בשטחים צפופים, מקדם אותו במסגרת תפקידו במתפ"ש, אבל זה חורג מעבר לפעילות המתפ"ש הרגילה, אז בבקשה גיא. שלום לכולם, שמי גיא שטולץ, אני קצין חי"ר בעברי, מג"ד בעברי, פקודו של גל הירש לשעבר, והיום יש לי מקצוע אחר. היום אני קצין אוכלוסייה בלחימה. אוקיי? מקצוע חדש עם עיסוק עתיק ימים שאתם מכירים ושמעתם בעבר, ואני רוצה להמחיש את זה באיזשהו סרטון קצר כדי שנדע על מה אני הולך לדבר. אותם תושבים שלא נענו לקריאת כוחותינו להתרחב על חוף הים. ננסה או שנמשיך? אוקיי. אז תראו, הסרטון הזה הוא מלבנון הראשונה, מלחמת לבנון הראשונה, ואומר כאן הקצין הוותיק ש... אזרחים בלחימה זה לא חדש, ותמיד נמצאים בשטח, וצריכים לדעת להילחם תוך כדי שיש גם אזרחים בלחימה. וזאת בהחלט הבעיה הקשה. ובסוף גם אנחנו נראה איזושהי דוגמה למה בדיוק הוא מתכוון, הקצין הזה. אוקיי, אתם רואים כאן זקן, איש שנמצא, נקלע למרחב הלחימה, ויש חיילים שרצים תוך כדי ויורים ועושים את, מנסים לבצע את משימתם. וזה לא חדש, גם במלחמות העבר אנחנו היינו עדים למקרים כאלה של אוכלוסייה שנמצאת במרחב הלחימה, ושמעתם כאן חלק מהדוגמאות. עם זאת, כשאנחנו מסתכלים על המלחמות האחרונות ועל העימותים העתידיים, אנחנו רואים כאן שינויים, קודם כל בכך שאנחנו נלחמים יותר ויותר בשטח בנוי וצפוף, ותנחשו מאיפה התמונה הזאת נלקחה. זו כמובן שכונה בעזה, שזה שטח בנוי, צפוף, כמו שאנחנו מכירים גם בתל אביב, גם בערים אחרות, ובסביבה הזאת אנחנו צריכים לדעת להילחם, וסביבה הזאת יש בה אזרחים שהם הרוב. וגם האויב שינה שיטות הלחימה, גם האויב היום משתמש באוכלוסייה, שמעתם את זה לא מעט, כמגן אנושי, וזה בהחלט השינוי והאתגר. ואנחנו היום מתמודדים עם המתח הזה, שגם קודמיי בהרצאות שלהם נגעו בו, מתח בין הכרעת האויב, איך אנחנו מצד אחד פוגעים באויב, מצד שני שומרים על מרקם חיים חיוני של אוכלוסייה. אוקיי? אני מבקש שתשימו לב למעגל הירוק הזה, אנחנו נדבר עליו בהמשך. יש כאן שחקן חדש, גם תקשורת, אחד הגורמים שלא היו קודם בעוצמתם ובנוכחותם בשטח, יודעים להוות מרכיב בהחלט משפיע, יכולים לקחת מקרה שהוא מקרה טקטי, ועצם ההצגה שלו, להפוך אותו לבעיה אסטרטגית, לאתגר אסטרטגי. ואנחנו עדים להרבה מאוד מקרים שקרו. כאן אני מבקש להציג בפניכם את ההשפעה של התמודדות עם אוכלוסייה, המעגל הירוק הזה, ביחס להכרעה, משהו שמפקד הצבאי רוצה להשיג, ואיך זה משפיע על מידת לגיטימציה של צה"ל ושל מדינת ישראל להילחם. ובסוף גם משפיע על מרחב הזמן האופרטיבי, כמה זמן לנו לצבא יש כדי להשלים את משימותינו, ולעיתים זה יכול להגיע עד כדי עצירת המבצע. המתח הזה יוצר בפנינו, בפני צה"ל, אתגרים רבים ומגוונים, החל מבידול האוכלוסייה מהאויב, והלוואי והיינו יכולים לעשות את זה, ודרך עוד ועוד אתגרים נוספים שקשורים לאוכלוסייה. יש הבדל בין האם אנחנו נלחמים יום, שבוע או חודש.
למה? כי צריך גם לדעת לזהות מצוקות הומניטריות, וצריך גם לתת להם מענה, וכל אלה הם חלק מאתגרים הרבים שניצבים בפנינו. עכשיו אני רוצה ממש בכמה דקות לעשות איתכם מסע בהיסטוריה של מלחמות שהראו לאחרונה והמבצעים, ולהראות לכם איפה נמצא הנושא שלנו של התמודדות עם אוכלוסייה ביחס להכרעת האויב, ואיך זה משפיע על מידת הלגיטימציה. אז בחומת מגן אנחנו עשינו את המיטב מבחינת הכוח המבצעי, ומבחינת האוכלוסייה היו מקרים שפעלנו פחות טוב. לא ידענו להטיב עם אזרחים בלחימה. אני אתן כמה דוגמאות שהן דוגמאות טקטיות. כשנוסע אמבולנס ופוגש טנק בכניסה לעיר בדרך לבית החולים, וטנק כדי לראות מה זה אמבולנס ומי נגד